אין כמעט תחום חיוני להתיישבות בנגב שלא עסק בו לא רק במחקר תיאורטי, אלא בניסויים מעשיים בשטח. הוא לא נרתע מכישלונות ומעיכובים בירוקרטיים. כ-40 שנה הוא מנסה לפענח את סודות הנגב והדרכים להפיכו. על מאמץ בלתי פוסק זה בתחום חזונו של בן גוריון ראוי הוא מר יעקב עורב, המכונה בודה, להערכה עמוקה ולפרס בן גוריון. את כל מה שיש לי להגיד אני אגיד בשטח ולא בתוך חדר. בסדר. תודה, שלום, אני עסוק.